מושב בצת. שם נמצאת הגלריה לאומנות של יאיר, שמצא דרך מקורית להביע את היצירתיות שלו. עבודות אומנות ויצירה מדלעות. תקשיבו, זה נראה ממש כמו גולגולות הדבר הזה. מה זה? מה זה מלא? זה לא שווה לכלום. שלום וברכה. שלום, שלום לכולם. אני זה שמגדל את הגולגלות האלה שחשבתם שאין, אבל אלה לא גולגלות, אלה, תתפלו, אלה דלעות. כל הצורות שאתם רואים זה זנים שונים של דלעות, אבל זה לא הדלעות שאתם מכירים מהשוק או מהסופר. אלה דלעות שאני מגדל במיוחד רק ליצירות אומנות. אמא שלי לפני 30 שנה התחילה עם הנושא הזה, היא הביאה זרעים של הדברים המוזרים האלה. וזה גדל לנו בין שורות הבננות עוד כשהייתי ילדון קטן. ומאז הם נערמו ונערמו, כי הסוד הגדול של הדלעות האלה, שהן לא נרכבות, נשארות ככה, יבשות וקשות, מאות שנים. עכשיו תראו, אנחנו עומדים לעשות סדנת יצירה קטנה. אני רוצה שכל אחד מכם יעבור ויבחר לעצמו דלעת אחת שנראית לו, ומיד ניגש למתחם היצירה על מנת לעשות ממנה משהו יפה. אחרי שבחרנו לעצמנו את הדלעות שאנחנו הולכים ליצור איתן, אני רוצה לחלק לכם את התמונות שעל פיין תוכלו בעצם להעתיק את הדוגמאות. אני רוצה לדעת. למרות שכל אחת יכולה גם ליצור מהדמיון, כל אחת תצבע לפי הציור. נכון. ואני מיד מביא לכם את הצבעים. אני יכולה שעות. לשבת עם מכחול, לשבת עם צבעים. זה נחמד, זה לחזור לילדות. אז פתאום כל אחת מביאה את הצבע שלה, וזה מגניב לראות את זה. זה לא רגיל. כאילו לחשוב על איך אנשים מכל דבר מוצאים את היצירתיות שלהם. מכלום. כאילו, מירק הם רואים ויז'ן אחר. היא מאוד מוכשרת. צ'ושה. כמו שאומרים, צ'וצ'ה. צ'וצ'ה. מאוד יפה, מאוד יפה. ואנחנו הלכנו על משפחת הדרדסים. כן, אתה צריך להחליט איזה דרדס יותר יפה. יש פה רעשן דרדסית. יש פה אבא, אמא וילד. כזו דרדסית ויש מסכה דרדס. נכון. כל הכבוד. מה עוד יצא לנו פה? איך חזיר הברות שלי. החזר זירה הקטנה שלנו. נכון חמוד? מאוד חמוד, מאוד חמוד. תראו. זה הזן הכי גדול שאנחנו מגדלים. זה נקרא בושל אפריקאי. וואו. וואו. כן. זה כבד? את יכולה לנסות. מישהו יכול לעזור לה? לא, זה מדהים. תקשיבו. ותתפלו, אבל גם זאת לאט. נגיד, זנים טבעיים או שהנדסו אותם? אלה הכל זנים טבעיים. וואי, איזה מיוחד זה. זאת צורה, באמת. זה ממש נראה כמו מוח. מהדלעות הכי מוזרות שיש לי. זה נראה כמו מוח של בן אדם, הדבר הזה. ותתפלו, אבל זה לא תפוח. זאת דלעת, זאת דלעת. אני חייב להגיד לך שהכנסת אותנו לעולם מופלא, זה מדהים מה שאתה עושה פה. כמו שאנחנו קוראים לזה, עולם של דלעות נועה. נהנינו מאוד. תודה רבה.